פילטר אקווה 1 נאוטילוס 1400. איך אנחנו ממליצים להבזר אותו? כרגע לדניאל ואולי גם באופן כללי. בסדר? הפילטר מגיע, תכף אנחנו נפתח ונראה עם מה הוא מגיע. קודם כל אנחנו נעבור שנייה על התוספות שאנחנו ממליצים. יש פה עוד איזשהו תוסף שרצוי להכניס אותו, אבל הוא יקר וכרגע בשלב הזה הלקוח הספציפי ויתר עליו. אבל בגדול, אחרי שבחנתי את כל הסיפור, התוספות הכי אופטימליות במקרה הזה, בפילטר הזה, זה בעצם 2 ליטר של מטריקס, אפשר להשתמש גם בסיפורקס של סרה, מטריקס זה של סיקם, פוסגארד, חצי ליטר, שזה הקופסה הכי משתלמת, ויחידה אחת של חמיפיור, כן, ש-283 גרם. בסדר? הוא מיועד לשימוש לתקופה של 3-4 חודשים. פחם אחר, רוב הפחמים האחרים, לכל היותר חודש צריך להחליף אותם, לכן פחות נוח לשלב אותם בפילטר חיצוני. בפילטר חיצוני רצוי לשלב משהו שאתה לא תצטרך בשביל לפתוח עכשיו את הפילטר כל חודש, כי מראש רוב החובבים מנקים ומתחזקים את הפילטר אחת לחודשיים, 3-4, ולא כל חודש. בסדר? אז זה ההיגיון שעומד מאחורי הפחם הזה ספציפי, מעבר לזה שהוא באמת מאוד איכותי, ויש לו גם איזשהו שרף מחליפיונים לדעתי, בכל מקרה מעולה. בלי שום קשר לתקופה של השימוש. עכשיו ככה, אגב, יכול להיות שבזכות השרף הזה הוא גם מיועד, הוא גם עובד כל כך הרבה זמן, אבל זה ניואנס שאני לא מכיר אותו, לא חקרתי אותו עד הסוף, אז סתם אומר את זה. טוב, קצת התפזרנו. שוב פעם, זה הפילטר, אופן הפתיחה. כן, רצוי לפתוח אותו בצורה של X, כמו שסוגרים גלגל. כמובן שמה שמחויב במציאות זה סגירה שלו בצורה של X, אבל אפשר גם את הפתיחה לעשות אותו דבר לצורך ההרגל בלבד. אפשר להבין, in, out, הופכים את הראש, in, out. זה אומר שאם ה-in נכנס פה צינור בתוך צינור, ההיגיון אומר באופן ודאי שהמים זורמים קודם כל עד הסוף למטה, ומהתחתית כלפי מעלה עוברים דרך הקסטות וחומרי הסינון, וזה מה שקובע לנו את סדר השילוב של התכולה של הפילטר הזה, כן? יש פה את המכסה הזה שאנחנו שמים בצד. יש פה תא מספר 1. צריך לזכור שהאינדקס של התאים האלה הוא הפוך מסדר, בעצם מאופן הסידור של התכולה בתוך הפילטר, כן? אבל בגלל שהתאים הם עשויים לפי הנפח של הפילטר, ולפעמים הפילטר הוא נעשה בצורה קונית, מיוצר בצורה קונית, ולפעמים הקסטה העליונה לא תוכל להיות משולבת למטה. אז עדיף להשאיר את זה כמו שזה, ולזכור לפי המדבקות האלה פשוט מה הדברים שאנחנו שמים פה. כן, אנחנו פותחים את הקסטות, מוציאים אותם בעצם, כן, שולפים אותם החוצה. 1, 2, 3. בסדר? ככה מגיע הפילטר. הפילטר מגיע עם 2 ספוגים גסים. מאוד, אני פחות אוהב את הספוגים האלה, הם פחות רלוונטיים לאקווריום כזה, ולכן תכף נסביר מה אני מעדיף לעשות עם זה. תעשה פאוז רגע, יש לי טלפון. הקסטה מספר 1, הקסטה העליונה, מגיעה עם שכבה כזאת של פרלון וספוג צפוף יחסית, כן? את הפרלון הזה אפשר להשתמש בו תקופה מסוימת, אחר כך פשוט מעיפים אותו. אין שום סיבה לקנות כזה דבר, ובגדול בפילטר חיצוני לא באמת שמים פרלון, כי הוא נסתם מהר וקצת נותן לנו את הפילטר, כן? אז בעיניי פחות נכון לשלב פרלון בפילטר חיצוני, אבל את הפד הזה כן אפשר להשתמש בו, וכנראה אחרי פעם ראשונה לזרוק אותו, כי לשטוף אותו זה באמת דביל. בסדר? אז יש לנו, זה תא מספר 1, התא העליון. תא מספר 2, זה הספוג הגס, ותא מספר 3, ספוג בעיניי עוד יותר גס. הספוג הזה גס מדי, אני מבחינתי לא רוצה להשתמש בו בכלל, לא ממליץ. ולכן את זה אנחנו שמים בצד,
הספוג הזה ליתר ביטחון, למתישהו, לא ברור מתי נשתמש בו. אנחנו לוקחים ספוג מהתא הזה, מכניסים לתא הזה, והוא יהיה הדבר הראשון שיקלוט את המים. אחריו אנחנו שמים את הספוג הזה. חתכתי אותו בצורה טיפה מרושלת, אבל בסופו של דבר מה שחשוב לי זה שהוא יאטום את הקסטה כהלכה, ולכן חתכתי אותו בצורה קצת יותר גדולה. לא הכי סקסי ויפה, אבל יעיל, וזה מה שחשוב. מכניסים אותו בזהירות בשביל לא לשבור כלום. כן, ככה פה מדייקים את כל החללים. ותא מספר 3, שזה התא הראשון שפוגש את הלכלוך, מוכן לנו. נשים אותו לתוך הפילטר. זה דבר אחד. אחר כך יש לנו תא מספר 2. תא מספר 2, אנחנו מכניסים את הספוג העדין יותר שמגיע בתוך הפילטר. אנחנו מנצלים אותו לתא מספר 2. שמים אותו כאן, לתחתית, ועל גבי הספוג הזה אנחנו מיישמים בעצם את הפחם בצד אחד. אני לא רוצה לפתוח אותו עכשיו כדי לא ללכלך את זה פילטר שהוא לא של הלקוח, אלא אני עושה פה הדגמה על פילטר חדש, אני צריך להחזיר את זה אחר כך לקופסה, לכן אני לא יכול לפתוח ולהרטיב, כי פה הסיפור קצת לח. אז אני משאיר, פשוט יש פה שקית מוכנה, כמו שזה, באים ומיישמים באחד הצדדים. והדבר השני שעושים זה את הפוסגרד. הפוסגרד אני כן אשתמש בו קצת, כן, פותחים, שמים בשקית בצורה זהירה משהו כמו שליש, אמור להספיק לחודשיים-3, כן, משהו כזה. הופ, כן צריך לשטוף אותו לפני שימוש, לא לנפח יותר מדי, משהו בסגנון הזה. עדיף אפילו לשים 2 שקיות כאלה ולא לשים שקית אחת גדולה כמו כרית, כי אז זה סוגר קצת את שטח הפנים של כל הכדוריות, כן? עדיף לשים 2 שקיות, לא להתקמצן על שקית, עולה בין 10 ל-15 שקל. זה עדיף מאשר לפוצץ שקית אחת בצורה גדולה. בסדר? ואת זה מיישמים פשוט בצורה כזאת. כן, אני לא שוטף את זה עכשיו כי אני לא רוצה שוב פעם להרטיב את הספוג. פה יש את הפוסגרד, פה יש את הפחם, נגמר הסיפור. בסדר? זאת קסטה מספר 2, מכניסים אותה, כן? מכניסים אותה פה, ונשאר לנו בעצם קסטה מספר 3. קסטה מספר 3, תא, קסטה, מגירה, לא משנה איך נקרא לזה, אנחנו שמים את הפרלון הזה למטה, שמים את הפרלון הזה למטה, זה עוד סינון שהמים יעברו לפני שהם יגיעו למדיה, ובסופו של דבר אנחנו מיישמים את המדיה. בסופו של דבר אנחנו מיישמים את המדיה. איך אנחנו מיישמים את המדיה? אנחנו שוטפים אותה כמו שצריך. אפשר האמת רגע לקחת את זה הצידה, לשפוך את המדיה לתוך הקסטה, לקחת את הכל למקלחת, לשטוף טוב טוב טוב, לסנן את כל הזה. יש פה הרבה בעצם איזשהו אבק כזה, כן? מתוך החיכוך של היסוד הזה, הוא יוצר איזשהו אבק מגעיל כזה, לא נעים, לכן שוטפים אותו. אחר כך עוד פעם שופכים הכל, שמים את הספוג, ועל הספוג פשוט שופכים את כל המדיה. או שאפשר בצד לשטוף את זה באיזושהי צורה, ואז ליישם פשוט על הספוג. זה לא משנה, כל דרך אפשרית. בסופו של דבר, בתוך הקסטה הזאת, זאת הקסטה האחרונה, קסטה מספר 1, היא נמצאת הכי למעלה, היא האחרונה שמקבלת את המים. המדיה צריכה לקבל את המים הכי נקיים מכנית שאפשר, ולכן היא תמיד האחרונה. למה? הכי נקיים מכנית, כי בסופו של דבר המדיה הזאת, מה שחשוב בה זה שטח הפנים שלה. ככל שיהיה יותר לכלוך מכני שהיא תיחשף לו, שטח הפנים שלה, הנקבוביות שלה, יקטן כתוצאה מאותן סתימות, כן, והלכלוך שבעצם יכסה את כל החרירים האלה והנקבים, כן? הנקבוביות שלה מקנה לה את שטח הפנים הגדול. ככל שאנחנו נשפוך על זה יותר לכלוך, כך מהר יותר המדיה הזאת תסתם.
ולכן עדיף לנו שהיא תהיה תמיד אחרונה בסדר. וזהו, נגמר הסיפור. ברגע שהתא הזה מלא במדיה, התא הזה יכול להכיל 2 ליטר בשקט. שמים את זה גם כן כאן. בודקים סיפור לא רוטט, שזה יתיישב כמו שצריך, כן? שמים מלמעלה את המגירה האחרונה, את הכיסוי הזה, את הרשת הזאת, היא לא באמת קריטית, אבל שיהיה לי יותר ביטחון. ואחרי זה שמים את המכסה, כמובן נשים לב שזה נכנס בתוך החור, ונסגור. זה צריך טיפה להיות טיפה בלחץ, כן? לא חזק מדי, אבל טיפה להיות בלחץ, וכמו שאמרנו, כמו שסוגרים צמיג, גלגל סליחה, גם זה צריך להיות עדיף שיהיה ב-X, כן? נגמר הסיפור, הפילטר מוכן לעבודה, בהצלחה, כן.